התרחישים שייכים לניתוחי נתונים מה-אם. במקרה שלנו, יש לנו משכנתה בגובה 300,000, תקופה בשנים 10, ריבית שנתית 7%. אנחנו רוצים לתאר תרחישים שונים, מה יקרה עם משכנתאות בגובה שונה, עם ריביות בגובה שונה, תקופות אחרות בשנים וכך הלאה. על מנת שהתרחישים יהיו ברורים, כדאי לתת שמות לתאים. לתא B3 נקרא משכנתה, כדי שנדע מה הוא מייצג. משכנתה, Enter. תא B4 נקרא לו תקופה בשנים, תקופה אנדרסקור בשנים, מכיוון שהשם חייב להיות מילה אחת, אנחנו נעשה אנדרסקור. וריבית שנתית, ריבית אנדרסקור שנתית ואנטר. גובה ההחזר החודשי נמצא ב-A8, גם לא ניתן שם כדי שהדוח יהיה ברור. גובה ההחזר החודשי. עכשיו ניגש לעשות את התרחישים. בכרטיסייה נתונים, בקבוצת הפקודות כלי נתונים, ניתוח מה-אם, נפתח את הרשימה הנגללת, מנהל התרחישים. יש כאן כבר תרחישים קיימים, אפשר להוריד אותם, מחק, נוסיף עכשיו תרשים חדש, הוספה. נקרא לתרחיש, תרחיש 1. התאים המשתנים. בתרחיש שלנו נניח, אנחנו רוצים לבדוק מה יקרה אם המשכנתה תהיה 350,000 שקל, וניקח אותה לתקופה של 15 שנה. כלומר, התאים המשתנים הם B3 ו-B4, אנחנו נלחץ על הקונטרול, B4, אישור. כרגע המשכנתה היא 300,000 לתקופה של 10 שנים, רצינו לראות מה יקרה אם המשכנתה תהיה בגובה 350,000 לתקופה של 15 שנים. זה התרחיש הראשון. אם אנחנו רוצים להוסיף עוד תרחיש, נלחץ על אוסף. הפעם נבדוק תרחיש 2. נבדוק מה יקרה אם המשכנתה תהיה 250,000 והריבית תהיה 6%. אישור. משכנתה 250,000 וריבית שנתית 6%, אפשר לכתוב אחוזים או שבר עשרוני 0.06. נוסיף עוד תרחיש, תרחיש שלישי. הפעם נבדוק 3 תאים משתנים. נוסיף גם את הריבית, אישור. נבדוק מה קורה אם המשכנתה תהיה 390,000 לתקופה של 12 שנים, כאשר הריבית 8%. אישור, סיימנו עם התרחישים. יש לנו כאן 3 תרחישים. אם נרצה להציג אותם, נלך לסיכום. כאן צריך להגיד מהו התא שבו אנחנו צריכים לראות את התוצאות של אותם תרחישים, מכיוון שאצלנו יש רק נוסחה אחת, מובן שהתא שבו נראה את התוצאות יהיה A8, אישור. קיבלנו כאן 3 תרחישים. הערכים הנוכחיים, 300,000 גובה המשכנתה ל10 שנים, ריבית שנתית של 7%, אנחנו רואים מה גובה ההחזר החודשי. כאן אנחנו רואים את התרחישים השונים. בתרחיש הראשון שינינו את גובה המשכנתה והתקופה בשנים וקיבלנו את גובה ההחזר החודשי לתרחיש הזה.
בתרחיש השני שינינו את גובה המשכנתה וגובה הריבית וקיבלנו החזר חודשי, ובתרחיש השלישי שינינו את כל התאים, כלומר גם את המשכנתה, גם את תקופת ההחזר בשנים וגם את גובה הריבית השנתית, וקיבלנו את גובה ההחזר החודשי. כאן אנחנו רואים שהתאים ששינינו אותם מסומנים תמיד באפור, ואנחנו גם רואים מה הייתה החשיבות של מתן שמות לתאים, מכיוון שאם לא היינו נותנים שמות לתאים, היינו מקבלים כאן כתובות, למשל B3, B4, B5, והתאים היו חסרי משמעות.